בוא נלמד אותך. האדום שלו. תלחץ על החוצה האדום. מה קורה? תחבט את הבוק. אתה יודע מה היה היום? תחבט. אתה יודע מה היה היום? הלו, אתה יודע מה היה היום? דידנוצה. חירון! דידנוצה. מה? דידנוצה, בנן. בן ארי עליו! לא, דידנוצה רציני, הוא בנן אמיתי. כל פעם נפל! דידנוצה אמיתי. סמן שלי בידינו. לא, עשתי חדש. יש חשבון. למה לא מצליח לי בוואטסאפ? יאללה בוא נשאר. בוא נשאר. זה יוסי. יוסי אמרתי שלא באשמה. מה הולך? אתה פותח? רגע, איפה אתה פותח? למה בהבדלה? אז איפה אנחנו עצרנו? אני לא החוזר בתשובה קלאסי. אתה שומע? מקשיב? איזה יופי, ברוך השם. מה קרה? הפסקתי! אתה לא נורמל, אנחנו עושה לומדים. כן. קדימה, בוא. קדימה, נו. אתה יכול די! אנחנו באנו להתחזק! יצאנו מחוזקים! בהמשך! נו קדימה, נו! אז רגע, אז מה... תגיד, מה איתך? אתה מבין לי כל מיני דברים? מה אתה עושה עכשיו? מה? דידנות, חבל על הזמן, קינסקי, מכיר אותו? יש לעשות את אחד שאסור לדבר עליו, הוא בקיצור, אתה שומע? אז מה, היה איזה פעם אחת, אני אומר לך, הוא הלך והיה איזה תאונה כזאת קטנית, אבל הוא ברוך השם, הוא ניצח, חבל על הזמן. מה? קוף? אבל אם אנחנו אוקיי, יאללה, בוא נתקדם עליו, באמת, באנו להתחזק. אוקיי, נו. הוא התחלתי להשקיע. מה אתה משקיע? זה רק מה. קדימה, בוא, תתחיל, נו. אלה כבר, שעה 11:30. מה, ספרת בדיחה? לא, תסתכל את זה. די! חלאס! חדש? אני אמרתי לך, האייפונים האלו, הם כסחים לך את הנשמה. הם הורסים אותך. גוזרים אותך יחד את החיים. אני אומר לך, האייפון, אל תשתמש בזה. גם חטפו כבר ביס אחד מהתפוח, לא רצו אותה. אל תשתמש עם האייפון. זה הורס את הנשמה. אתה בחור חסידי. תשתמש רק עם גלקסי. חריף סוללה. אוקיי. הנה 2, אוקיי. רגע. לי שרץ? וואי. בוא רץ לאט, למה? שפשפת. יאללה, יש לו שפשפת. יש לו אולי תחת בשביל. יש ביטוח? וואי, די, השמן הזה תפס אותי. בוא נעשה תחרות.
שיחת חירום. תגיד לי איך אני מוריד את האפליקציה הזאת? מה? האפליקציה הזאת? יש לך אייפון? אף אחד זה ככה. אין לי מקום להוריד. אין לך מקום להוריד? קיבלת, מה קיבלת? מה אין לך מקום להוריד? אז יש לי מקום אחר. כן, בטח, מה? לא, איך אני מוריד את האפליקציה הזאת פה? אין לי במקום. אין לך מקום. אין לי איפה להוריד. אז תוריד במרכז ופותחים שם. מה אתה? תגיד לי בחור, מה השם שלך? השם שלי זה חסן. שלך. שמואל בולוסומסקי, אני זוכר שאתה מתחיל גבר. כתבתי ממך על המדגים למה שלך הגיע נכון? אני זוכר שהם נכנסו לישיבה. אני זוכרת, סבא שלך היה איש גדול, הרבה אבנים שם, בקיצור, טוב, תקשיב, בחור, אתה ביקשת ממני אישור לפני שבועיים, נכון? אני ביקשתי. אתה ביקשת אישור? לא, בעצם לא. לא משנה, אני רציתי להגיד לך שאין לך אישור. אין לך אישור, ואני גם אגיד לך למה. אתה ביקש כמה פעמים, מישהו שמע את זה. מי שלא שמע ישמע עכשיו, מי ששמע יוכל לשמוע פעם נוספת. הבחורים צריכים ללמוד מתוך שקיל והשמאלה, וכפי שדיברתי כמה פעמים בספק. יש לה מה? יש לה וואטסאפ? נגמר לי הסף בדיוק. סיפרתי כמה פעמים שהרבי דיבר שבחורים צריכים ללמוד כי אם חלילה נפחת מהלימוד אז מי שלמד שעה ילמד 55 דקות, אז מי שעד עכשיו למד 55 דקות יסתכל על מי שלמד שעה ואז ילמד בעצמו 55 דקות. ומי שלמד רבע שעה, 3 שעה, שיסתכל על מי שלמד 55 דקות ועכשיו לומד 46 דקות, אז הוא גם בעצמו יוריד ל-40 דקות וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה 40 דקות ואחר כך נסתכל על מי שלמד 50 דקות וכן הלאה וכן הלאה. סבא שלך היה ברוסיה, אני זוכר את סבא, בכל מקרה אתה... סבא עומרי. בכל מקרה צריכים, אל תשכחו רק להגיד את התהילים, חוב א', חוב ב', חוב ג', חוב ד', חוב ה', חוב... וכן הלאה וכן הלאה. טוב, כל נון, כל ד', כל י', ולא נשכח, כשהיה בדבר כמה פעמים, נגיד את המשך ג'ונל, שדבר כמה פעמים, ויש להם ערבית פעם בדור האחרון שלו. דיסק גנזר, טוב. ולכן, איך הוא מה מבין לך לכם כדאנו, עברת לצור, יצאנו.
וואלה, עומרי, מה המצב? מה שלומך? איציק, מה קורה? מה המצב? וואלה, גשמים, לא המצב, איך אתה מרגיש? הכל טוב? תביא חיבוק, חייב, תביא. עונה, מה קורה? מה המצב? מה המצב? אתה יודע מה? אנחנו גרים בירושלים, יש לנו 3 דודים. תשמע, באופן כללי הם בסדר. פה ושם קצת, אתה יודע, וזה, אבל הם בסדר באופן כללי. וכן. אני רוצה להגיד לך, תשמע, יש לנו כמה דודים, אנחנו גרים שם על יד המכולת בירושלים, אתה מכיר שם, נכון? ליד המאה שערים. וזהו, זה בסדר. זה מה שאני רוצה להגיד. דרך אגב. אבל תשמע רגע. אני רוצה להגיד לך משהו. אני חתן, אני אומר לך. אני חתן. למה אתה לא מעדכן בוואטסאפ? מה לעדכן בוואטסאפ? לא, אני 25 שעות על הוואטסאפ. מה, וזה משתגלים, אתה יודע מה? אנחנו בירושלים, ליד המכולת, כמו שאמרתי מכולת, אתה זוכר? דרך אגב, איך אצלכם שם בישיבה, איך אתם בקבוצה, אתם משקיעים? מה אתה עושה לי? זה הצגה. משקיעים? עושים, אתה יודע, יש לנו אישה, ילדים. באמת אחי, באמת, אני רוצה להגיד לך, תשמע, אנחנו ברוך השם, חיפשנו דירה בבני ברק, התחלנו לחפש שם וזה, כל מיני דירות. מצאנו משהו. מה? יש לך וואטסאפ? לא. אוקיי, בסדר. קיצור, תשמע רגע, תשמע מה שאני מספר לך, תשמע. אוקיי, אנחנו קנינו דירה בבני ברק. סגור? קנינו דירה בבני ברק. התחלנו לחפש שם לראות, הכל היה שם מפורח. תגיד לי, איפה אני לא כל כך רואה אותך לאחרונה, לא רואים, מסורי. אתה רואה שהאהובה שלי עכשיו מתלוננת? זה אומר שאני קצת עצבני. אתה ממש מביך אותי עכשיו. אני מאוד יודעת בזה. לא נגד גבר במצב! מה קורה עליו? אני הגשתי לך בפנים, בוא, ולתת לי את הרקור. ממש שמת לי, לא עכשיו. ממש. איפה אתה גר? הרב, אני נפסד. מה דעתך אולי שתראה את השם למי? למה לא מתחילים את הוואטסאפ? שיעור או אין שיעור? תדע לך שאני בסוף פעלו להתפרץ עליך. מה מספרים שם?